נחמד. השתבח הבורא, ידידי היקרים, ערב טוב לכולם, איזה כיף לחזור, השתבח שמו. וואו, זה כיף. אמנם שבוע היינו בחופשה, אבל אין חופש אלא תורה. ולכן, זה החופש האמיתי, ולכן אנחנו הולכים לעסוק בנושאים שקורים כל הזמן, ואפילו קורה פה בכיתה 13 שאנחנו מעבירים את השיעור, הדלת פה, הידית, התפרקה. וכאן נשאלת השאלה, האם מותר בשבת מה לעשות? לקחת את הידית שהתפרקה, לחבר מהרצפה או סתם התנתק. אלו הדברים בהם אנחנו נעסוק. זה קורה גם הרבה בפנימיות, ברחבי הארץ, גם אצלנו בישיבה. כמה פעמים באתי להעיר חבר'ה, ואז אני חושב שפשוט אין ידית. חשבתי עשו בכוונה, אמרו לי לא, זה פשוט נפל. וכאן נשאלת השאלה, אם בן אדם לא עלינו, לא עליכם, נתקע בשירותים, מותר בשבת לפרוץ, אסור לפרוץ, זה דבר אחד שאנחנו הולכים לעסוק בו. דבר, שאלה נוספת שאנחנו הולכים לעסוק, אתם יודעים שיש את, מכירים את החיבורים האלה בשירותים, שיש את הגליל? מכירים, יש את הגליל, נכון? אז אפשר מה לעשות? להוציא, ואז אני יוצא הפלסטיק עם כל הגליל, נכון? יוצא הפלסטיק עם כל הגליל, ואז אני, מה אני עושה? אני שם פה שקית עם נייר חתוך, ואז אני מחזיר את הצ'וקצ'יק הפלסטיק הזה לתוך המקום שלו. מותר לעשות את זה בשבת או אסור לעשות את זה בשבת? אני רואה שאתם תוקעים בעיני עגל, כנראה לא הבנתם את המקרה. אז אני חוזר על המקרה. מקרה ראשון שאנחנו נטפל, ידית נופלת מדלת בשבת, מותר, אסור להחזיר וכו'. מקרה שני, להוציא את הפלסטיק בשירותים, האם מותר להוציא את הפלסטיק, להוציא את הגליל, ואני רוצה לשים נייר חתוך, למה? כי אני דוס, למדתי בישיבה, שצריך נייר חתוך. אז מה אני עושה? אני לוקח שקית, ובשקית כבר יש נייר חתוך, תולה את זה על הפלסטיק ומחבר את הפלסטיק. מותר לעשות את זה בשבת, אסור, פלסטיק כזה. יש איזה כזה קפיץ כזה, יש כזה קפיץ. מכירים את זה, לא? טוב. ורבותיי, שאלה שלישית ואחרונה, יש לנו פה חלונות, ועכשיו חלון אחד יצא, הוא נפל בערב שבת, מה אני רוצה לעשות? להחזיר אותו. או נגיד שחם מאוד, אתם יודעים, אתה פותר, עדיין יש רשת, חם, חם, מה הוא רוצה לעשות? פשוט לתפוס את הצ'ופצ'יקים, שלוף, ויש אוויר. מותר לעשות את זה בשבת? או אסור לעשות את זה בשבת? אלו הנושאים בהם אנחנו הולכים לעסוק. אני כבר אומר לכם, כל הנושאים בהם דיברנו, צריך כדי להתיר אותם, לטפל בשתי בעיות. בעיה ראשונה נקראת בעיית מוקצה, בעיה שנייה נקראת בעיית, יפה מאוד, סותר בבונה, מתקן מנה וכו', כל הדברים הללו. אז אנחנו נפתח כבר בשאלה הבסיסית או העיקרית שלנו, ידית של דלת שהתפרקה ממקומה בערב שבת או בשבת, האם מותר לטלטל את הידית? אז השולחן ערוך פוסק בסימן שין ח' סעיף ח' מקור מספר 1, כל הכלים הניטלים בשבת, הדלתות שלהם שנתפרקו מהם, מותר לטלטל אותם, בין אם זה יתפרק מערב שבת, בין אם זה נתפרק בשבת. זאת אומרת מפשט שולחן ערוך, וואלה מותר. מותר לי לטלטל, אם יש לי ארון ויש לו דלת, הדלת נפלה, מותר מה לעשות? נטלטל את, את הדלת של הארון, לכאורה מותר. הוא אומר לך, המשנה ברורה, חביבי, אתה לא הבנת. אגב, זה משנה ברורה בשם הרמב״ם. אומר המשנה ברורה במקור מספר 2, שבדלתות הבית או החלונות, אף על פי שראויים לאיזה תשמיש וכלי חשובים, מכל מקום, כיוון שלא הוכנו לכך, אסורים בטלטול. דסתמן עומדים להתחבר עם הבית, ולכן אסור. בין יתפרק בחול, בין יתפרק בשבת. מדגיש לנו המשנה ברורה, שרק דלתות אגב הכלים מותר לטלטל, כי יש לי כלי גדול ואני מטלטל את הדלת. כי זה הבסיס שהוא הכלי, הוא לא מוקצה, והדלת מטלטלת אגב הכלי. אבל דלת של כניסה לדלת, או דלת של חדר, אם יתפרק את הדלת, מותר לי לטלטל את הדלת הזאת? למה אסור? כי הדלת הזאת היא לא נקראת כלי, כי הדלת הזאת היא מחוברת לאן? לבית. לבית, והבית זה נקרא קרקע.
הרי מה זה מוקצה, רבותיי? מה זה מוקצה? שאני מטלטל דבר ש... לא צריך. דבר שלא צריך, דבר שזז ממקום למקום, נכון? אם הוא לא, אם הוא זז, הוא מטלטל, אני מתחיל לדון מוקצה או לא מוקצה. אם זה דבר שלא זז, חבר'ה, חלק מהבית אני יכול לטלטל? בטח. חלק מהבית אתה מטלטל בשבת? לא. אין מצב בעולם, נכון? חלק מהבית לא מטלטלים. אז הדלת שהיא מחוברת לאן? לחדר, כמו הדלת פה, אתם רואים, יש לנו פה דלת. הדלת שהיא מחוברת, אתם לא רואים? היא מחוברת לקיר. חבר'ה, תסתכלו בויזואלי, כן? אתם רואים? היא מחוברת לקיר. אפשר לטלטל אותה? אפשר לטלטל אותה? אסור, כי היא מחוברת לקרקע. ולכן כל דבר שבא, הוא מחובר לקרקע. ולכן הלכה למעשה, תקשיבו טוב חברים. הלכה למעשה, ידית. שנפלה מהדלת, הלכה למעשה אסור לטלטל אותה. למה? שמה יתלטל. כי אי אפשר לטלטל אגב, אגב הדלת. כי הדלת עצמה היא מחוברת לאן? לבית. לכל הבית. דלת של ארון נפלה, סבבה, אפשר לטלטל. דלת של בית, וגם הידית של הדלת של בית, אסור לטלטל. זו המסקנה שלנו. נכון לעכשיו. רגע, זה שלב הבא. פעם שאלתי שאלה בלי פתרון? לא. אז עכשיו אנחנו הולכים באמת בסייעת הדשמיא לתת פתרון. אז זה טיפלנו בנקודה של מוקצה. נכון? בעיית מוקצה זה מוקצה. בעיה נאמבר 1. אבל אמרנו, אתם זוכרים שיש עוד בעיה בכל הדברים האלה שמתפרקים. איזה בעיה? בונה וסותר. יפה, מבונה וסותר, מתקן וכו' וכו'. אז צריך לדעת, בוא נפתח מהחלק הקל. להוציא חלון בשבת ולהחזיר אותו, ממש. לפרק אותו ולהחזיר אותו, זה דבר שהוא אסור לכול העלמה. מדוע? מי אמר? כי זה לא צורת השתמשות של חלון. חלון מה עושים לו? פותחים וסוגרים. לא מוציאים ומחזירים. לכן החלון, יש פה בעיה, אם אני מוציא, אני עובר על איסור סותר. אם אני מחזיר, אני עובר על איסור... בונה. עברנו שלב אחד. שלב שני, רבותיי, להוציא את הידית, או להחזיר את הידית. מותר לי להחזיר אותה? להוציא את הידית בשבת? לא. להחזיר את הידית. למה? למה אסור? כי זה בעיה של מה? למה? כי מה צורת ההשתמשות של ידית? יפה, לפתוח, לסגור, לא להוציא ולא להחזיר. לכן גם יש לנו פה בעיה של בונה וסותר. חבר'ה, מכירים את הפלסטיק של השירותים? לא. איתו פתחנו, פלסטיק של השירותים. שאפשר ככה להוציא. עם ה... נו, עם ה... יש פה כזה קפיץ כזה. של הגליל. הגליל ים, אתה מכיר. בסדר, לוקחים ומוציאים ומחזירים. מותר או אסור לעשות את הדבר הזה? מה אתם אומרים? מותר, למה מותר? זה דרכו. אתה לא מכיר את הפלסטיק הזה? למה? רבותיי, זה צורת השתמשות. כל פעם שנגמר לך, מה אתה עושה? נגמר לך, מה אתה עושה? אתה מוציא את זה, שם גליל חדש ומחזיר. אבל אסור לך גליל בשבת. או, תזכירי את השם. יאיר. יאיר, אומר לנו... לא, מה? שזה אסור גדול. למה זה אסור? תגיד. אתה חוטף, אתה... אתה עובר בעיה של מצד מחתך. נו, בעיה של מצד מחתך. נו, בעיה של מצד מחתך. ואיך נקרא, חבר'ה, גליל ככה בפני עצמו בשבת? מוקצה. מצוין. יש פה בעיה של מוקצה. כי אם אין לך שום שימוש, אם אין שימוש, נחתוך ככה, אסור. רגע, זה כבר כבוד הבריאות, רגע, סבלנות, אבל בעיקר, עדי, צריך לדעת שגליל, חבר'ה, גליל רגיל, הוא מוקצה. לכן בייניש טוב, בייניש חי, מה הוא עושה? חותך נייר מערב שבת. זה בייניש חי. גם לא בייניש. קיצור. רגע, זה כבוד הבריאות, כבוד הבריאות מתיר מוקצה, אבל זה מוקצה. סבבה? נבין איך ההלכה עובדת, הבנת? בסדר? שואל אותה לידינו, הרי זה מוקצה! אז איך מותר לי להוציא את זה ולהחזיר את זה? רבותה, הנייר עצמו, איזה מוקצה זה? חותך. איזה מוקצה זה? מוקצה מחמת חסרון כיס. איזה מוקצה?
מוקצה מחמת גופו? בטח. וואו, וואו, חבר'ה, חייבים שיעור על דיני מוקצה. דחוף. מה אתם אומרים? איזה מוקצה זה, חבר'ה? מה זה מוקצה מחמת מלאכה? רבותיי, זה לא מוקצה מחמת מיוס, כן? אז איזה מוקצה זה, רבותיי? איזה מוקצים יש לנו? כלי שמלאכתו להיתר. כלי שמלאכתו לאיסור. מוקצה מחמת חסרון כיס. נו, מלאכתו לאיסור. יפה מאוד, למה מלאכתו לאיסור? תסביר למה מלאכתו לאיסור. כי זה איסור של מחתך, יפה מאוד. רגע, אבל לא לצעוק מרחוק. לא לצעוק מרחוק, רגע. רבותיי, ההלכה היא... רגע, שנייה. רבי, סבלנו. עכשיו אנחנו אומרים שכלי שמלאכתו לאיסור, אני צריך אותו לצורך מקומו. כי אני צריך מה לעשות? להוציא את הנייר ולהחזיר חזרה, לשים שם הנייר חתוך. אז זה מותר. כי מותר לטלטל מוקצה שהוא כלי שמלאכתו לאיסור. מותר לי, אני רואה אנשים בכניסת שבת, רואים את היפרון שם, בליל שבת בישיבה, רואים את היפרון הזה, ואני אתם לבד, הרב, מה אני עושה? חביבי, זה כלי שמחתו איסור, מותח על הקחת, לשים את זה במקום. מה? בשבת? כן, בשבת. כי אתה צריך את המקום, אתה צריך לשים פה סידור, משהו כזה. אני אדם ככה, אתה רואה אותו לוקח? הרב, אתה בטוח. כאילו, אני אומר לו, סע! סע! לך על זה! קח את היפרון ותמשיך הלאה! רגע, זה מוקצה מחמת חסרון כיס, חכה, סבלנות. רגע, זה משהו אחר, זה אסור לטלטל לצורך גופו המקום. כן. יפה מאוד, מותר לך ללכת למקום הצידה, לנער, לא לגעת בו, לנער. אני זה קרה לי, הייתי בכותל, שבת בכותל, ופתאום אני מגלה תוך כדי לאחד הודי, מגלה שטר של 100 שקל. זרקתי אותו בכותל. הלכתי עם המעיל הצידה, בפינה, זרקתי אותו בכותל, הגעתי מוצא שבת, מצאתי אותו. איזה סייעתא דשמיא. אתה רואה מה זה מי שמכביד על ההלכה לא מפסיד. בקיצור. זה מה שקרה, אבל היה מותר לי ללכת הצידה, כי אם לא הייתי מכיר את ההלכה, אתם יודעים מה הייתי עושה? ישר זורק אותו, ואני יודע שהלך כבוד, במרכז הכותל. אה? לא, אם אין לך, הערה נפלאה של אליחי, אם אין לך שום צורך, אסור להזיז אותו. אנחנו מדברים שצריך שיהיה צורך גופו או צורך מקומו. בסדר? אם הפלאפון נמצא על המיטה שלך, מותר לטלטל אותו. בשביל יש ארבע אפשרויות, אתם רוצים לטפל בזה, נעשה שיעור מיוחד על ענייני מוקצה. ארבע אפשרויות, גבי היד, בשינוי עם המרפק, אם יש לך חוץ, תפוס בפה, יש בזה הרבה הרבה, כן, בפה אין בעיה, כן. גם לצורך דבר האסור אפילו, כן. מותר תניה פולט בגלל כבוד הבריות? רגע, זה אני מגיע לזה, אני רוצה לעבוד בצורה מסודרת, סבבה? אז אנחנו עובדים בצורה מסודרת. הזכרנו את המקרים בהם אנחנו מטפלים. אחרי זה אמרנו, אליחי, כדי לפתור כל בעיה צריך לעבור שני שלבים. מה הם? מוקצה ובונה וסותר. הזכרנו שיש לנו בעיה של מוקצה בידית שנפלה. ואמרנו שבונה וסותר, הפתרון זה אם זה צורת ההשתמשות או לא צורת ההשתמשות. נו, פתרתי בעיית מוקצה, מה עם בעיה עם הגליל שם, מה עם הבעיה, סליחה, פתרתי בעיה של בונה וסותר, מה עם בעיה של מוקצה? הסברנו שאין פה בעיה של מוקצה, כי זה כלי שמלאכתו לאיסור, לצורך מקומו, כי אני רוצה לשים שם נייר חתוך, במקום שיש את הנייר הלא חתוך, אז זה מותר. אבל, עוד לא ענינו על השאלה המרכזית שלנו, מי זוכר מה השאלה המרכזית שלנו? אדם נתקע בחדר, לא עליכם. נתקע בחדר, נפלה הידית, מבפנים, מבחוץ, משני הצדדים. כמובן, צריך ידית בשביל לפתוח. איך הבן אדם תפל את האירוע? מה עם הכללים? הוא יכול, זה צורך מקומו, לא? מה הצורך מקומו? צריך לצאת, מה? רגע, אבל... חביבי, לפרוץ דלת בשבת זה איסור דאורייתא. למה לפרוץ? כי זה... לפרוץ את הדלת. לתקן, אח שלי, זה גם היה איסור דאורייתא. רגע, אתה שואל טוב. השלב ראשון, לפרוץ דלת, הורדנו את זה. יש פוסקים שמתירים על ידי גוי, בסדר. אבל אם אין לי גוי בסביבה, ירדנו בפריצת דלת. אמרנו שאנחנו צריכים מה לעשות? לתקוע את הידית.
עצם הידית, לקחת לפתוח איתה, מה אתה אומר שרבי? מותר או אסור? בשינוי. עצם הידית, מותר או אסור? איזה בעיות יש לנו? נו נו, אתם כבר יודעים. מי רוצה להגיד לי איזה בעיות יש לנו? לקחת הידית. נו, איזה בעיות יש? בונה וסותר, מה הבעיה? איזה בונה וסותר יש? יפה, אם אתה מחבר את זה קצת חזק, ככה תוקע, בעיה של בונה וסותר. בעיה נוספת שיש פה, מי רוצה להגיד? חגי, איזה בעיה נוספת יש פה? מוקצה, למה יש פה בעיית מוקצה? נפלא, אהרון, מה הבעיה? למה זה מוקצה? כי מה אמרנו רבותיי? נו, בתחילת השיעור. יפה מאוד, כל דבר שמחובר לקרקע, שמחובר לבית, אסור לטלטל אותו. רק מה שהוא היה כלי והתפרק לו, רק שנייה, רק מה שהיה כלי והתפרק לו מותר לטלטל. אבל דבר שהוא לא כלי, תסתכלו על הדלת פה. אבל זה לא מחובר, אמרת שאתה יכול להגיד. אבל זה בדיוק האיסור. כי בכניסת שבת זה היה מחובר. אבל עכשיו זה בדיוק, זה מוקצה. לכן זה מוקצה. כל דבר שמחובר והתפרק, זה מוקצה מפורש, כך אומר המשנה ברורה. חבר'ה, מה אפשר לעשות? אני רואה שאתם אוהבים פתרונות. לחלוטין, נכון? אוהבים פה פתרונות. אוהבים פה פתרונות, תכלס. מה לעשות? אז חבר'ה, שימו לב. מה שאפשר לעשות, חברים, זה לשים את הידית על הקצה. ברמה כזאת, לא להכניס עד הסוף. אני שם על הקצה, ברמה כזאת, שאם אתה שם ועוזב זה נופל. במצב כזה אין לך בעיה של בונה וסותר. אם אתה שם ושם את זה בצורה רפויה, בצורה רפויה והוא נופל, אוקיי, פתרנו את בונה. מה אם מוקצה? מה אם מוקצה? עושה בשין. יפה, בשין, עוד שנייה נגיע לזה. אבל לפני השינוי. רבותיי, לפני השינוי. מה אמרנו? מה אמרנו? שיש היתר שנקרא, הזכרתם את זה מקודם. למה זה מוקצה? כי בערב שבת זה היה מחובר לדלת. הדלת הייתה מחוברת לבית. דבר שמחובר לבית הוא לא כלי שאפשר לטלטל אותו. מה אפשר לטלטל בשבת? כלי. אבל דבר שמחובר לבית זה כי בעצם אתה מטלטל קרקע. מותר לטלטל קרקע? כי השולחן ערוך דיבר על דלתות של ארון. דלת של ארון. ארון הוא זז ממקום למקום. אבל ככה הבין המשנה ברורה, ככה הבינו כל האחרונים. בסדר, אמר רב עובדיה יבוא, אני פשוט לא רוצה לסבך, כי זה נושא ככה שיש בו הרבה פרטים, אתם רואים. לכן אני אומר בצורה פשוטה, ידידי היקרים, אפשר לשים ככה על הקצה. נו, בוא נגיד, פתרת בונה. מה עם מוקצה? אז רבותיי, הזכרנו כבר שבשביל מוקצה, אם יש לך פה בעיה של כבוד הבריות, מותר מה לעשות? שינוי, לעשות, לעבור על מוקצה. מותר לעבור על איסור דרבנן של מוקצה. משום כבוד הבריאות. וזו הסיבה שאם נתקעת בשירותים ואין לך נייר, מותר לך לחתוך נייר בשבת. זה לא שמותר לך. כן, לא מחתך, לא בקו. בשינוי, לא בקו וכו'. אבל למה מותר לך לחתוך? כי זה כבר כבוד הבריאות. אבל מתי זה כבוד הבריאות? רק אחרי שנכנסת. לפני כן, או בטח לפני שבת, זה לא כבוד הבריאות. אם יש לך אפשרות לקחת נייר חתוך, אז תעשה את המאמץ. אם יש לך אפשרות להיות דוס ולחתוך נייר בערב שבת, אז תהיה דוס. אז תחתוך מה? תחתוך נייר. בדיוק. אם נתקעת, מותר. למה זה מותר? כי מותר לעבור על איסור דרבנן בפני כבודו. זה לא אני אומר. זה שולחן ערוך מפורש במקום מספר 3. שימו לב, אומר לנו השולחן ערוך, משום כבוד הבריות, התירו לטלטל אבנים לקנח. בן אדם רוצה לטלטל אבנים, או במקרה שלנו רוצה לטלטל נייר לא חתוך, ולחתוך אותו. איך אתה מטלטל? הוא מוקצה. אין איסור דרבנן מפני כבוד הבריות. אין איסור דרבנן. זה איסור טלטול. מה זה? אנחנו מדברים על לחתוך. בשינוי. הוא מדבר פה על טלטול. נכון, אז אתה עושה בשינוי, זה יורד לדרבנן. אתה מבין? לא, הוא מדבר על איסור לטלטל. אנחנו מדברים על איסור על לחתוך בעתיד. לא משנה. בגלל זה אני לומד כל איסור דרבנן. בדיוק, שמעת מה אמרתי? כל איסור דרבנן. הבנתם את זה? אוקיי. ליחי, הבנת למה כל איסור דרבנן הוא מותר משום כבוד הבריות? זה כלל מאוד חשוב לחיים. בסדר? אין לך נייר חתוך. מותר לך לחתוך? בשינוי? למה? אבל מחתך זה איסור תורה. כל
כבוד הבריאות. בשינוי זה יורד לדרבנן, מדרבנן מותר משום כבוד הבריאות. הרב אין עניין עם גליל נייר שהוא גם ככה פיפטי חצוי, חתוך יעני, אז תחתוך פשוט. איך? בגלל שאתה... אני אגיד לך, הרבה פוסקים אתה מסתבך עם איסור דאורייתא, כי הם אומרים זה הדין של מחתך. ככה פוסק הרב אברהם יוסף. הוא אומר שזה איסור תורה לחתך בנייר של הטישויים, בקפקוף. הוא אומר זה איסור תורה. לא איסור תורה. יש פוסקים שמתירים את זה. הוא קורא באמצע זאת. אני לא אומר. אז הוא אומר, תעשה בשינוי, ואז בשינוי, אם זה יוצא, לא משנה איפה יוצא, זה בסדר. בסדר? אבל חבר'ה, בואו לא נתפזר, בואו נתמקד בנושא שלנו. מה זה ההגדרה של כבוד הבריאות? מה זה ההגדרה? שאלה נפלאה. מה זה ההגדרה של כבוד הבריאות? במקרה שלנו, נגיד, אם בן אדם נעול בדלת, הוא צריך להתפנות. לא עליכם. צריך להתפנות. לא, לא, לא עליכם צריך להתפנות. לא עליכם שנתקעתם ואתם צריכים להתפנות, כן? זה היה לא עליכם. בסדר? בן אדם, שלא יהיה אי-הבנה, כן? בסדר? אבל בן אדם יש לו ביזיון, כי הוא צריך ללכת להתפנות. אז זה נקרא כבוד הבריות. מה בדיוק? אז זה מצב כזה, מותר להכניס לחור, לא לתקוע לחור בחוזקה, ולסובב וככה לפתוח. אגב, הרבה פעמים, אני פעם הדרכתי מישהו לעשות את זה, וככה הוא ניצל. אני זוכר, חבר שלי בחדר, בישיבה, שהייתי, נפל לו הזה, הוא נתקע שם, התחיל לבות בדלת, התחיל זה כלום. אמרתי לו, תקשיב, קח את הידית, שים אותו בפינה, ותפתח. הוא שם בפינה, כבר זה, לא היה לי חשש שהוא יתקע שם מסמר או משהו כזה. הוא רק שם, טק, ומסובב. שנייה מסובב, בום, הדלת נפתחה. בדיוק, זה לא, אתה לא תוקע בחוזקה. בסדר? זה אני חושב דוגמה של כבוד הבריאות. אבל אם זה לא כבוד הבריאות, למשל, אתה נמצא 5 שעות לפני צאת שבת. אתה תקוע. בסדר, אז אתה רעב. רעב מאוד. אתה רוצה להתפלל. איזה צדיק אתה? מה, אתה רוצה להתפלל כדי לא להיות תקוע. צריך לדעת רבותיי כלל, זה משנה מפורשת כמדומני מסכת ראש השנה, אסור לעבור עבירה בשביל מצווה. אסור לעבור, המשנה שמה מדברת, לטפס, כן, לקחת מעץ את השופר. השופר נמצא על העץ, יש בעיה לטפס על עץ בשבת, מה איסור לטפס על עץ בשבת? מה איסור לטפס על עץ בשבת? נו, אז מה הבעיה? יפה, בעיה של תולש לשבת. אגב, לי קרה עם זה פעם מופת. הייתה איזו ילדה, אחת השכנות אצלנו בשכונה, שהיא טיפסה שם על עץ, ולצערנו הרב ככה היא הייתה בטיפוס, ואח שלה אמר לה, נו, זה אסור, שבת, מה את מטפסת? לא, לא שמה עליו זה. באותה היא נפלה, אבא שלה צריך בשבת להסיע אותה לבית חולים. ואז אח שלה אמר לה, תורה, אמרתי לך שאסור לטפס... לא, לא היה שם שופר. כן, אבל אני אומר, אמרתי לך שאסור מה? אסור לטפס על עץ? בסדר? אז אנחנו רואים מפה ידידי היקרים, שלא עושים, רק שנייה, אני רק מסכם, אסור לעשות. כן, זה לא מצווה בעבירה, אבל לא עושים איסור כדי לקיים מצווה. אז מה אני יכול לעשות רבותיי עם הידית? אפשר לקחת את הידית בשינוי. ואז יש לי שתי דרבנן. מי רוצה להגיד לי מה יש שתי דרבנן? הידית, יפה מאוד, שבות דשבות. למה יש לי פה שבות דשבות? דרבנן אחד זה הידית, הידית היא מוקצה. דרבנן שני זה השינוי. תראה דרבנן לצורך גדול. ודאי שבן אדם נתקע, תסכימו אותי שזה נקרא צורך גדול. תראה דרבנן לצורך גדול מותר. ואם יש לך כבוד הבריאות, זה פשוט מפיל את השינוי, לא צריך שינוי. כי כבוד הבריאות זה מפיל איסור דרבנן אחד. כן, מה לא מובן? רבותיי, שבות דשבות. למה אני אומר שאם בן אדם יש לו 5 שעות לצאת שבת, איך מותר לו לקחת את הידית, ואין פה בעיה של לא של בונה וסותר, לא של מוקצה. אמרנו, בונה וסותר אין אם הוא מגיע ומכניס קצת. בסדר, לא תוקע את זה. מכניס קצת, שם את זה על, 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 על נקודת החיבור. אז אמרנו, אין לנו בונה וסותר. מה אם מוקצה? אז אמרנו, תעשה שינוי. אז זה דרבנן אחד של מוקצה, דרבנן שני של שינוי, או אם תרצו במקרה הקודם, דרבנן שני של כבוד הבריאות, תראה דרבנן לצורך גדול,
מפורש בשולחן ערוך שמותה, זה נקרא? זה נקרא שבות דשבות. שבות דשבות הכוונה היא דרבנן, ועוד דרבנן, אז האיסור כל הזמן מה קורה לו? יורד, יורד, זה דרבנן, עוד דרבנן. כל הצורך גדול, טוב טוב חכמים אורך, יאללה חביבי, שחרר, מותר. הבנתם למה זה מותר? כי זה יורד בדרגת האיסור שלו, בסדר? טוב שאתם מהירים והערות במקום. נפלה הידים, מותר לי לקחת למשל את המפתח של הבית שהוא לא מות, יש לי שימוש בו. נכון. לקחת להכניס אותו בתוך הריבה המסורת. אני אגיד לך יותר מזה, מותר לך אפילו לקחת מברק. בלי שמחתו לאיסור, לצורך גופו, משתמש בו. שזה בעצם כמו נגיד פרק. קח מברק, תכניס, מותר. אין בעיה. לא, זה מוקצה בחמת חסרון כיס, כולם מקפידים על מברגה. אתה יודע כמה פעמים ניסיתי להשיג משכנים מברגה? סתם, לא, כולם צדיקים פה, כולם. אבל אני אומר, מקפידים על זה, בקיצור. בסדר? מקפידים על זה. חברים, בואו נתקדם וניתן סיכום לכל ההלכות בסייעת הדשמע. אבל חשוב אחר כך בסיכום להחליק, ראש לראות שהכל פיקס. בסדר, חברים? נתקדם. חבר'ה, יש לי שתי עדיות. זו דוגמה שקרתה, אני לא יודע אם זה קרה פה בפנימיה השנה. חברים, אבל לפני שנתיים זה קרה פה בפנימיה, כי תלמיד בא ושאלתי את השאלה הזאת, אז ביררתי את ההלכה. הוא אמר לי שהם דלת מול דלת בפנימיה, וידית אחת כל הזמן נופלת מאחד, ומעבירים אותה מאחד לשני. היינו לוקחים מאחד, ומה עושים? מעבירים מדלת לדלת, וככה הם פותחים. האם הדבר הזה מותר בשבת או לא? תשובה מותר. למה? כי זה דרך השתמשות. כבר יודעים שההשתמשות של זה מה זה? איך ההשתמשות? להעביר מדלת זאת ולפתוח. אז הדבר הזה הוא מותר. סבבה. אבל מה קורה שאלת המיליון דולר עם ידית שכל הזמן נופלת? מכירים את הידיות הנקציות האלה? יש את זה פה? כן, כל הזמן. מכירים את זה? כל פעם. אתה מגיע פעם ביום, יומיים, מה קורה לה? נופלת, ואתה בא מחזיר, וחוזר חלילה, נופלת, וחוזר חלילה. האם שמתם לב, עד עכשיו אני דיברתי איתכם על מקרה חד פעמי שפתאום בשבת נפל. אז אמרנו מוקצה, אמרנו בונה וסותר, אמרנו מה תעשה, תשים את זה איך? על הקצה, כבוד הבריות, לא צריך שינוי אם אין כבוד הבריות. צריך שינוי, זה מה שאמרנו עד עכשיו. אני מדבר איתכם על ידית שכל הזמן מה? נופלת, הידית זה יותר נפוץ. היא לא חלק מהבית. זה יותר נפוץ הידיות האלה, לא? מה זה? שמה? זה לא, זה אולי הדבקה או קשירה, קשר של קיימה. בונה זה בעצם התקיעה, זה הבנייה. באמצע זה שתקעת בחוזקה, לא בחוזקה, הזכרנו אם זה ממש רפוי אפשרי, אבל ברגע שתקעת, רבותיי, מה אתם אומרים? ידית שכל הזמן נופלת. יש איסור או אין איסור? אם היא כל הזמן יוצאת, היא לא חלק מהבית. ואם היא לא חלק מהבית, היא לא מוקצה, ואין איסור. סברה מעניינת, אומר לנו פה. מי רוצה לחלוק? אני אסביר את מה שאהרון אמר. אהרון אמר, מבחינתי, אין פה בעיה. למה אין פה בעיה? אין פה בעיה של מוקצה. אין פה בעיה של מוקצה. למה היא כל הזמן נופלת? ואמרנו ש... אמרנו שמה? מה הבעיה שלנו, של מוקצה? שזה חלק מהבית. אהרון, 1-0. זרמתי איתך. צודק. אין מוקצה. אבל מה יש פה בעיה? של בונה וסותר. רגע, מה עם בונה וסותר? מה אתם אומרים? זה צורת השתמשות? או לא צורת השתמשות? אני רוצה פה פייט. חבר'ה, צורת השתמשות או לא צורת השתמשות? מה אתה אומר? כל הזמן יוצא, כל הזמן אתה מחזיר ופותח. זה צורת השתמשות כבר. אתה אומר, זה היה צורת השתמשות? אתם מסכימים מה שהוא אומר? זה לא מטרה עיקרית אבל של זה. זה כאילו יכול להיות פושע במדינת התורה כזה. למה על זה נפל ברשות התורה? אז בואו נתרוש את כל הידיעות, כדי שאם אותו נאמר לעשות את זה בשביל... לא, אבל הוא אומר, זה קורה. לא, אז ככה נעשה את כל הידיעות. אתה אומר, זה לא צורת השתמשות. לא, המטרה של הידיעות זה להיות מסובך. הבאתם חבר'ה את השאלה? מוקצה סימן וי. הבעיה שלנו זה בונה וסותר. אמרנו, כל דבר שזה צורת ההשתמשות שלו, אין בונה וסותר. האם זה צורת ההשתמשות לבוא ככה לפתוח או לא? אתה אומר, זה לא נקרא? זה כן, כי זה לא הפריע לו, היה יכול לסכן את זה לפני. לא,
סברה מעניינת, אומר לנו אליחי. הרי היה שאתה לא תיקנת את זה מערב שבת. הרי ביום שישי שזה נפל הוא רק הכניס. ביום שישי בבוקר הוא רק הכניס ופתח. אותו דבר הוא עושה בשבת. אם הוא היה רוצה לתקן, זה גם מה שהוא היה עושה ביום חמישי או ביום רביעי שזה קרה. אתה אומר אין חשש שמה הוא יבוא לתקן? אין חשש? לא, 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 לא. לא, להכניס טיפה בסבבה, להכניס טיפה סבבה, זה ודאי מותר. הערה נכונה של שערבי, להכניס טיפה, כמו שאמרנו בקודם, בחד פעמי, ודאי שבנופה. אני שואל, האם מותר להתקוע את זה עד הסוף? עד תקע, תכניס טיפה ותפתח. לא, נגיד, אתה מנסה להכניס טיפה ולא, לא, לא עובד. אז אתה רוצה מה לעשות? להתקוע, לא על הקצה, לא לשים על הקצה, שבת! מה אתה עושה? רבותיי, שימו לב, חבר'ה, התשובה היא מחלוקת אחרונים. זה התשובה. שימו לב, מחלוקת המשנה ברורה, והאש של אברהם מבוצ'אץ'. מי זה האש של אברהם מבוצ'אץ'? זה לא האש של אברהם של הפרי מגדים, זה חכם מגדולי רבני חב"ד. גדולי רבני חב"ד, אני תמיד זוכר אותו. למה? כי הוא אומר שמותר לרקוד, שעדיין לא חשיכה, מותר לרקוד. כי הוא אומר זה מקסימום ריקוד, זה איסור דרבנן. ואם זה איסור דרבנן, שעדיין לא חשוך, מותר לרקוד. פעם אני אמרתי את זה לראש הישיבה. הוא אמר לי, לא, זה לא לך תחילה. זה לא לך תחילה. בסדר? מה זאת אומרת לרקוד? אתה לוקח תהיה לך... ביבי, סוגיה שאנחנו בדיוק לומדים אותה עכשיו בעיון. בסדר? עזרת השם. טוב? בסדר? תסתכל, גמרא בביצה, דף למד, דף למד. אבל על כל פנים נמשיך הלאה. חברים, בואו, בואו, אנחנו רוצים לזכור. רגע, רגע, אחר כך, אחר כך. אחר כך, זה רשע מתקן כלי שיר, לא קשור עכשיו, חבר. בואו נתקדם. אומר המשנה ברורה, ידידי היקרים, שימו לב. על מה שאומר השולחן ערוך במקור ארבע בסופו, אסור להכניס הרגל. רקד של ספסל שנפלה. אומר השולחן ערוך, אסור להכניס את הרגל משום בניין. אם אתה מכניס את הרגל של שנפלה משולחן, אתה עובר על איסור בונה בשבת. אומר על זה המשנה ברורה, במקור חמש גם אסור להכניס. היינו אפילו אם לא התקנו בחוזק, יש חשש שמה הוא יבוא מה לעשות? יכניס קצת, הוא יבוא לחזק. וחיישינן הזה וכל זה אפילו בישב על ספסף וכו' וכו'. ואז הוא מביא, חבר'ה, וזה לענייננו, בחלק המודגש. כתב המגן אברהם, דאם דרך הרגל להיות לעולם רפוי אצלו, מותר להכניס ברפיון. מה זה אומר רפוי? אם הוא תמיד ככה, מדלדל. פעם נמצא, פעם לא נמצא, פעם נופל, לא נופל, מותר לך להחזיר אותו לאותו מצב שהיה דייק מפה, רבותיי, מהמשנה ברורה הזה. ככה ראיתי שהגרשה זוהרבך דייק ממפורש. הוא אמר שאפשר להחזיר את הידית לגמרי. למה? כי החזרה דבר למקומו היא מותרת, כמו שאומר פה המשנה ברורה. הרב, מה עם המשנה חדש? רגע, רגע, רק שנייה. בסדר, רפוי ממש, אני אדבר, רפוי. ותסכים איתי שאם זה נופל, זה ודאי לא יותר גרוע מרפוי. אם זה כל הזמן נופל, נכנס, נופל, נכנס. רפוי, זאת אומרת שזה קיים. אם זה נופל נכנס, לך אחרי ההיגיון. מנגד, יש לנו את סברתו של האש של אברהם מבוצ'אץ'. רגע, לפני החיזוקים. בואו נראה את האש של אברהם מבוצ'אץ' במקור האחרון. אומר לנו האש של אברהם, ברזל למקביה, מה שקוראים בדרת, קלמקה, רבותיי, כוונה היא הידית, שהיא נופל מהדלת לפעמים, ומחזירים אותו ועומד זמן מה, כשנופל בשבת, נראה שיש היתר להחזיר בשבת קודש, נכון? זה מתה. הוא אומר, וואלה, מותר. רגע, רגע, ציימו עד הסוף. וגם שהוא מעוקם מליפול על ידי איזה עובי ברזל, איזה משהו שתופס אותו מהצד השני, מבחוץ, על כל זה אין זה אלא בבחינת עידוק, ולקה איסור דאורייטה. אין פה איסור דאורייטה. אך עדיין יש חשש כאין יתד. מה הוא אומר לנו? חביבי, כשזה נופל וחוזר, נופל וחוזר, אתה רוצה שזה ייפול? לא. אתה לא רוצה שזה ייפול, אז זה לא צורת השתמשות. כיוון שאתה לא רוצה, אז זה לא צורת השתמשות. צורת השתמשות זה בדבר שככה אתה רוצה. אבל אם זה כל הזמן, מה קורה לזה, מדמולו? מה זה קורה לו? כל הזמן מה? נופל, חוזר, נופל. אתה רוצה שזה ייפול?
אתה היית מעדיף שזה מה? שזה יישאר. אומר האש של אברהם, זה לא נקרא שימוש. מה עושים? יש מחלוקת. לכן הלכה למעשה ידידי היקרים, קודם כל האש של אברהם בעצמו שהחמיר כותב שעל ידי קטן אפשרי. אז ברור שעל ידי קטן אין שום בעיה. דבר נוסף, גם אם אין קטן, אם זה שעת צורך, אפשר להקל. מחלוקת רבנן בשעת הצורך אפשר להקל. אם אין לך צורך, אני חושב שראוי להחמיר. בסדר? ראוי להחמיר. לכן ידידי היקרים, נסכם. ידיד שכל הזמן נופלת וחוזרת. מותר לי להחזיר? יש לי בעיה של מוקצה או לא? יש לי בעיה של מוקצה? ידיד ש... יפה מאוד, מוקצה אין לי. יפה, רגיל להחזיר וכו'. בניין, יש לי בעיה? מחלוקת. אין בניין. רבותיי, לכאורה... על הקצה ודאי אין בעיה. בפנים ממש, מה אמרנו? זה מחלוקת לכן. קטן אין בעיה, שהצורך אפשר לסמוך על הפוסקים, אה? מכן, זאת אומרת, מי שרוצה יכול, יש לו על מי? לסמוך. בסדר, חבר'ה? אני מסיים דין אחרון, ואז נעשה סיכום של כל הדינים. רגע, אבל לא, לפי המגן אברהם, הוא אומר שאם זה דרך ירגל את רחוק, הוא לא מפרט אנשים כשהוא התחילו לזלזל בכל מיני דברים, ויגידו ככה, זה ירגל, ככה, זה ירגל, כאילו? לא, כי זה צורת ההשתמשות. חביבי, דבר שזה צורת ההשתמשות, אין לי בעיה. למשל, מכירים את השולחנות שנפתחים, האלה שאוהבים לפתוח אותם בשבת? למה זה מותר? למה זה לא בונה? אתה רואה אנשים באים, טח, ככה הוא בא, נכון? מרביץ סקייה שם. למה זה מותר? כי זה צורת ההשתמשות, זה הדרך. מותר לי לקפל ולהרים איתה. דבר שהוא רפוי, רפוי ממש, יענו על הקצה, חבר'ה, אני לא מדבר פה להכניס, מי שחושב, יודע בעצמו שאם זה הוא יתחיל ככה להכניס לעומק פנימה וכו', אז אל תעשה את זה. אני מדבר שאתה יודע שאתה שם את זה על הקצה ופותח. על זה אני מדבר. בסדר? עכשיו אנחנו מדברים על מקרה אחרון, והוא דבר שקורה גם כן הרבה בקרוונים ועוד מקומות, ברז שנופל. רבותיי, יצא הברז, ולא עליכם, כדי להפעיל את הברז, מה צריך לעשות? צריך לחבר. איך זה נקרא בשבת? איך זה נקרא בשבת? בונה, לכאורה זה איסור בונה. אז מה תגידו לו? לשים מה? מה אמרנו? מתי אין איסור בונה? כשאני שם? יפה, שם על הקצה. רבותיי, ניסיתי את זה וראיתי, ראיתי שבברס, כן, האו שנפתח ככה, לשים אותו על הקצה, את הידית שלו, זה לא יעזור. לפחות ברוב המקרים זה לא יעזור. מה אתה צריך לעשות? לתקוע אותו. זה לא ייפתח, זה לא יוציא מים. בסדר? זה לא יעזור. אז במקרה כזה, במקרה שאתה חייב לשים בחוסקה, אז ברור שזה איסור. בוא נה. איך אנחנו יכולים לטפל את האירוע? רבותיי. זה שינוי. רבותיי, בואו נתחיל. אם זה חד פעמי, נו, לפי הקרונות שאמרנו. אם זה פעם אחת נופל, יש לנו בעיה של בוא נה. אם זה כל הזמן רגילות שנופל ומחזיר, רגילות שנופל ומחזיר, מה אמרנו? מה ההלכה? מה? יפה מאוד, אומר לנו מטמון המצוין, שבשעת הצורך מה הדין? מותר. כמו שאמרנו, מי שמקל יש לו מי לסמוך, על ידי קטן ודאי אפשרי. מה שאפשר לעשות, הזכרתם מישהו אמר פה שינוי, נכון? אתם יודעים איך אפשר לעשות שינוי? הרבה פעמים בדברים האלה ככה ראיתי פשוט. הסתכלתי במתקנים שלה, באינטרנט, איך צורות תיקון, אני לא מבין בדברים האלה. אבל מסתבר שיש מושג כזה שנקרא בצורה הפוכה. לא יודע, מישהו יכול להסביר לי איך זה עובד בברז, אולי בברז פרח, שר בצורה הפוכה, אני לא יודע איך זה, אבל כנראה יש אפשרות לשים את הברז בצורה הפוכה. לא יודע, אם יש אפשרות לעשות בשינוי, אז ודאי שבשינוי, וגם הרבה פעמים זה גם כבוד הבריות, בשינוי כבוד הבריות, הדבר הזה יהיה מותר. וואו, למדנו הרבה פרטים, אנחנו צריכים עכשיו לעשות סיכום. לראות שהבנו, כן. לגבי הברז, הוא לא עדיף לחכות לברז אחר, שהיום זה יותר שכח, נכון? ודאי שעדיף לחתחיל, הברז הוא יותר מורכב, כמו שאמרנו. ודאי, אני אומר, אם זה כל הזמן נופל, אפשר לסמוך על הפוסקים ש... בשעת הצורך, מקלים. אפשר גם לשים בצורה הפוכה,
כן? בצורה הפוכה אין לי בעיה של בונה, ואם יש פה כבוד הבריות, אז גם מוקצה נופל. אבל מה עדיף לעשות בצורה השונה ומכבוד הבריות, או ללכת עוד איזה פרמטר לדבר איזה חיובים שלו? תמיד אפשר, אם זה כבוד הבריות. אני אומר, אם זה כבוד הבריות וידית הפוכה, אין שום בעיה. מותר לך לחתחיל, כן, מותר לך לחתחיל. בסדר? שאלה טובה. כן? לפני שאני נותן סיכום, כן. הרב, בעניין הזה שאמרנו שעושים בשינוי, השאלה מה עדיף, שינוי? למה אמירה לגוי? אמירה לגוי, ושאלה טובה. טוב, זה באמת תלוי לפי כל הפוסקים. בדרך כלל שינוי זה הצורה הכי טובה, כי אתה הכי משתנה מהמציאות שאתה באתה הולך בדרך כלל. זה רחור הטוב. אמירה לגוי, הרבה יש פוסקים שאומרים שזה יותר קל, וגם גרמה יש פוסקים שיותר קל. לכן קשה לי לענות לך, כאילו, איזה בהיררכיה. הרב עובדיה אומר שגרמה בדרבנן זה מותר לכתחילה. אמירה לגוי הרבה פעמים זה גם קל וגם שינוי. אז לכאורה שלושת הפירוש, שלושת הדברים יהיו מותרים. לא, שלושת הדברים יהיו מותרים. אז בואו חבר'ה, אני נותן, נעשה סיכום. ידיד של הילד, אפשר הפוך או שזה לא... זה, איך תעשה הפוך? מבחוץ, אז אתה מופת את זה, לא? אני לא יודע איך עושים בפועל הפוך. איך זה יהיה הפוך, זה יתפתח לך. היא למעלה כזה. למעלה זה יקרה הפוך, אני לא יודע. זה שינוי. זה שאלה טובה. שאלה טובה. חבר'ה, בואו ניתן סיכום. אני אומר לכם את המקרה, אתם אומרים את ההלכה. ואז נראה אם הבנו. סבבה, חבר'ה, מי שאין לו עיפרון עד עכשיו, חבר'ה, זה הזמן לכתוב, כי זה הקצירה. מי צריך את? הוא את הכי טוב בעולם עד שהוא מתקלקל. כן, מי צריך, רבותיי? חבר'ה, זה הזמן. אני זורק? הלאה, שימו לב, רבותיי, מקרה ראשון, כל דבר שמחובר ונופל, אני מדבר עכשיו חד פעמי, ידית של דלת מחוברת נופלת, מה הלכה במצב כזה, מותר להחזיר, אסור להחזיר, חד פעמי, חד פעמי, רבותיי, רגע, מעיקר הדין עכשיו אני שואל אתכם, מותר להחזיר או אסור? אסור. רבותיי, כל דבר שמחובר, אמר לנו המשטב הוא אסור. זה לא משנה אם זה ידית של דלת, אם זה ברז, אם זה חלון, לא משנה מה, קודם כל ההלכה הבסיסית היא שזה אסור להחזיר. רגע, עכשיו אנחנו לאט לאט מתקדמים. מה קורה אם אדם נתקע בחדר? בן אדם נתקע בחדר. מותר לו לקחת את הידית? או אסור לו לקחת את הידית? מה אמרנו? מותר לו כי זה לצורך... אפשר לקרוא לגוי. אפשר מה לעשות? לשים את זה כמו שאמרנו מה? על הקצה. אולי גם יש עוד אפשרות שלא התייחסתי אליה במהלך השיעור. שניים שעשהו. ברגע ששניים כל אחד יכול לפרוץ את ה... בעזרת הידית שנפלה, גם כן יש אפשרות להקל בזה. כן, שניים שעשהו, אבל לא ניכנס לפטנט הזה עכשיו. רבותיי, אז מותר להחזיר את הידית או אסור להחזיר את הידית? מותר בשינוי. איך מותר, רבותיי? לא כמתקן, רק בשינוי או בקצה. יפה, אפשר או בשינוי, או מה אמרנו? לשים בקצה. אם זה כבוד הבריות, לא צריך מה? אם זה כבוד הבריות, לא צריך מה? אני אומר, צריך טריידר הבנן. איך יהיה לי טריידר הבנן? או שאני שם בקצה, כאילו, שלב ראשון אני שם בקצה, שלב שני זה או שינוי או כבוד הבריות. סבבה? שינוי וכבוד הבריות מוריד לי את הרבנן. אבל צריך שלא יהיה לי בעיה של בונה וסותר. בסדר? כבוד הבריות אתה צריך גם בקצה וגם בשינוי. כן. עוד פטנט שכדאי לדעת אותו, ירימי בלמייסה, פטנט שהזכירו פה. חבר'ה, אם מישהו נתקע, מותר מה לעשות? מותר להכניס מברק. מברק זה כלי שמלאכתו לאיסור, מותר מה לעשות? להכניס מברק ולסובב. ילד מותר זה הכל, כי ילד זה חשש דאורייתא. אני לא דיברתי על ילד קטן. ילד זה חשש דאורייתא, הכל מותר. זה פיקוח נפש, ילד קטן. בסדר? לא דיברתי על קטן, דיברתי על בחור ש... יפה מאוד. רבותיי, עוד מקרה שדיברנו עליו. ידית מדלת לדלת. מותר או אסור? מותר. מותר, צורת השתמשות. מצוין. מותר להגיד את הצורה הזאת,
כן, מותר לכולם. כן, כן, הוא יודע, זה הדרך. לא יודע שזה השיטה. אם ככה מלמדים, הוא לא יודע, אז לא אסור, אבל אם אומרים לו שככה מקובל, מותר. רבותיי, ידית שכל הזמן נופלת, מה ההלכה במקרה כזה? ידית שכל הזמן נופלת, מה אמרנו? יפה מאוד, אמרנו מחלוקת, ועל ידי קטן, גדול, לכתחילה ראוי להחמיר, אבל אפשר מה שאמרנו להקל. ודאי, אם בחד פעמי אמרנו מותר על הקצה, ודאי שגם פה מותר על הקצה. מה קורה עם ברז? רבותיי, ברז שנפל, מה אמרנו? אם זה חד פעמי אסור, יפה, חד פעמי אסור, כי לשים על הקצה לא יעזור. אם זה כל הזמן, יפה. ויש עוד פתרון בברז. מה הברז? שינוי הפוך פלוס כבוד הבריות. שינוי וכבוד הבריות, הדבר הזה מותר. חבר'ה, אני חושב בשיעור הזה עברנו על לא פחות מ-30 הלכות בהלכות שבת. לא פחות. דיברנו על כבוד הבריות, דיברנו על שינוי, דיברנו על תוקע, דיברנו על מוקצה, דיברנו על בונה, דיברנו על סותר, דיברנו אין סוף מושגים, הכל בשיעור אחד. חבר'ה, לא לשכוח לחזור על הסיכום. ערב טוב.